ברוכים הבאים למשחקי הדיונון במיינקראפט. היום אני אין דה גיים הולך לארח שישה יוטיוברים מיינקראפטרים שכולכם מכירים, ואנחנו הולכים לשחק את משחקי הדיונון במיינקראפט. הכנו לכם את כל ששת המשחקים מהסדרה בתוך המשחק מיינקראפט, אם זה דג מלוח, אם זה משיכה בחבל, ובקיצור הולך להיות פשוט מטורף. כל היוטיוברים, כולל אני, הולכים להשתתף בכל ששת המשחקים כדי לצבור נקודות ולבסוף לראות מיהו הזוכה. הזוכה בסוף הסרטון של היום יזכה ב... כלום. כי לא צריך כל הזמן להילחם על כסף ועל מתנות ופרסים, אפשר פשוט לשחק, לעשות צחוקים וליהנות מהדרך. בורינג! אז חברים יקרים, ספיישל משחקי הדיונון במיינקראפט, אנחנו הולכים להתחיל. כמובן נציין לפני זה שהסדרה עצמה שבנטפליקס היא לדעתי מגיל 16 פלוס, אז אני לא יודע אם ראיתם אותה או לא, אבל אני לא ממליץ לכם אם אתם צעירים. בקצרה אקצר לכם שיש פשוט המון משחקי ילדות שמי שמפסיד מודח מהמשחק. במקרה שלנו היום, מי שיפסיד בכל אחד מששת השלבים לא יודח מהמשחק, אלא פשוט יפסיד נקודות. כולם ישתתפו בכל המשחקים עד שבסוף נראה מי היה הכי טוב ומי צבר את הכי הרבה נקודות. אני אוהב כל פעם להמציא את עצמי מחדש. אז חברים יקרים, אנחנו עומדים להתחיל, אבל רגע לפני זה, יש סיבה שאני עושה את הספיישל הזה במיינקראפט, ויש סיבה שהיוטיוברים שהולכים להשתתף היום הם אלה שמשתתפים. אם בטעות פספסתם או לא שמעתם, אז ממש אוטוטו, בראשון ל-12 בחג החנוכה, הולך להתקיים אירוע גיימינג הכי גדול שנראה לי הייתי בו אי פעם, אירוע המיינקראפט נגד פורטנייט. עבדכם הנאמן אינדה הולך להנחות את האירוע הזה, ואני מבטיח לכם שהולך להיות מטורף. הולכים להיות שם קרבות, וחשיפת סודות, ופרסים, והזדמנות שלכם לשחק מולנו, ובקיצור כולנו על במה אחת ביחד איתכם. אז חברים, הקישור למידע נוסף ורכישת כרטיסים נמצא למטה בתיאור, תשתגנו לכם לפני שיגמר, כי יש מלאי מאוד מאוד מוגבל, או שאתם יכולים גם להתקשר למספר שאני שם לכם עכשיו על המסך, תנו את הפרטים להורים, תראו את הקטע הזה להם, ואנחנו נתראה באירוע הגיימינג הגדול בחנוכה. קרב הגיימינג הגדול של חנוכה, מיינקראפט נגד פורטנייט. כל היוטיוברים שאתם מכירים על במה אחת. אז בקיצור, תנו בלייק אם אתם מתרגשים, נתראה באירוע משחקי הדיונון במיינקראפט. בואו נתחיל. שלום, שלום לכל המשתתפים, שלום לסטינגר. היי. שלום טופסטריקס. שלום, שלום. טים בלאסט. מה קורה? שלום לטובוף. אלן. רייג' גיימינג, מה קורה? שלום, שלום. ומיסטר שי, מה קורה שיבולת? אני לא יודע, חטפו אותי, מה אני עושה פה? חברים יקרים, ברוכים הבאים למשחקי הדיונון במיינקראפט, תכירו זאת אינבי. אינבי, מה שלומך? אלן, כל מעולה, איך אתה? בסדר גמור, תודה. חברים, אינבי ואני הולכים להנחות המשחקים היום, אני כן אשתתף איתכם, אני כמוכם בדיוק שחקן, אבל היא תנחה את כל המשחקים. כמו שאתם יכולים לראות, הכנו לכם פה את המפה של ההתחלה של משחקי הדיונון עם המיטות, מי שראה את הסדרה מכיר, ובלי לבלבל את המוח יותר מדי, משחק ראשון, דג מלוח, אתם מוכנים? כן. אז חברים, שיהיה לכם ב... או, רגע, מי זה? וואו, מי זה החתיך הזה? בוא נה, אינבי הפתעת, מה זה, איך עשיתם את זה? יוטובר. וואו, תקשיבו, מרשים במיוחד. טוב, טוב, סליחה חברים, אני התבלבלתי. בוא לא נבלבל. אינבי, אפשר להתחיל? בוודאי. רגע, רגע, בוא נהיה דרמטיים עם המוזיקה. פים, פם, פים, פם. חברים, בהצלחה. וואו! אוקיי, אז אנחנו משחקים עכשיו דג מלוח. מי מכם שלא היה לו ילדות, זה משחק שבו אני אגיד 1, 2, 3. כמה, ישר מעליבה אותי, כאילו. שלא היה לו ילדות. רגע, את באמת מדברת או שזה המשחק עושה סאונד? אני אדבר פשוט, כאילו גם וגם, כן. רגע, תדגימי לנו שאני אדע באמת. וואה, אימאלה, אימאלה, אל תזכן, אל תזכן. כשכתוב דג מלוח זה אומר שאתם צריכים לעצור במקום ולא לזוז. טוב חברים, בהצלחה לכולם, אינבי, קדימה. 1, 2, 3, דג מלוח. סטינגר זז, ראיתי אותו! אני לא ראיתי אתם, כרגע יש לנו את סטינגר במקום ראשון. אימאלה, אימאלה. טוב, כולם כרגע ממש בסדר, אף אחד לא זז. לעזאזל, רציתי להרוג. היי, מותר? זה חוקי? היי, היי, לא ידעתי שזה חוקי. הם כולם זזו. הם זזו! אני בשוק, הם זזו בלי שראית. אתם רציתי שניכם, אתם קפצתם. הוא זז! מה, איך את לא ראית? הוא זז, אני לא מאמין, מה קורה פה? היי, היי, היי! זהו, נתפס. ביי. 1, 2, 3, דג מלוח. די, איך לא ראית שהוא קפץ אחרי הזמן? סטינגר קפץ אחרי הזמן, איך את לא רואה? אני יודעת שאתה ממש מנסה, ותודה רבה על המאמץ, אתה לא ראיתי אותך. איזה מלשן אני. אוקיי, יאללה, מוכנים? כן. 1, 2, 3, דג מלוח.
הופ, הופ, תפסתי! איי! איי! הרביצו לי, זה לא הוגן, זה לא הוגן! יש לי שיש לילדים, תראי אותם! לא! אני ממש חשבתי על זה! רייג' גיימינג, אותך תפסתי! לא, לא, לא זזתי לשום מקום! עם כל אהבה שלי לצבע הסגול, סיונרה. לא! יאללה, מוכנים? קאץ'. כן. כן. אחד, שתיים, שלוש, דג מלוח. או שיבורת! אני ראיתי את הצד הזה! איזה צד הזה? לא מאמין! מוכנים? כן. כן. אחד, שתיים, שלוש, דג מלוח. אתם מבינים מי אני מביא לנהל את המשחקים האלה? וחשבתם שזה מכור לרגע, נכון? חשבתם. טוב חברים, סיבוב שני, חלות הדבש, כל אחד צריך לקבל צורה, ובעצם לא לצאת מהקווים, לא יודע איך זה הולך להיראות. בעצם זה הולך להיות רנדומלי, אתם רואים עכשיו על המסך איזה מספר זה, איזו צורה, אני לא יודע, אני מכניס את זה אחרי זה בעריכה. ובעצם כל אחד עכשיו יגיד מספר, ויקבל את הצורה שהיא המספר. אני הולך על... אני אחד. אוקיי, מי שבחר במספר אחד, אתם עושים כוכב. יש! מי שבחר במספר 2 הוא עושה משולש. יאיי! וואי וואי וואי. מי שבחר בספרה 3 עושה עיגול. עושה עיגול במיינקראפט. וטופ טריקס 4, איי איי איי. נתראה במשחק הבא, חבר'ה. אז לפי הצורה שבחרתם, אתם ניגשים כל אחד לריבוע אחר של חלת דבש, ואתם מעצבים בצורה התלת-מימדית של מיינקראפט את הצורה שעשיתם כמה שיותר נכון ויפה. אני שמה טיימר של 2 דקות. אחרי 2 דקות אני אבוא לראות מה עשיתם. טוב, מוכנים? כן. שחקנים, צאו לדרך. אוקיי, איפה אני? אני פה, אני לוקח את זה. אני לוקח פה. אוקיי, כוכב, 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 כוכב. אוקיי, אוקיי, בואו ננסה לעשות משהו. אוקיי, יש לנו פה את סטינגר שעובד חזק ומהר ליד הטובות. כרגע יש פה משהו שנראה כמו פתית שלג. לא, זה עיגול. מה? משהו כזה? אומייגאד, מה קורה פה? מה אני עושה? אומייגאד, אכלתי אותה. רגע, אני הולך לאחת אחרת. אני הולך לכאן. עידן, לא הבנתי, על איזה ריבוע אתה? אני גם לא יודע איזה ריבוע אני, ואני לא יודע מה לעשות, איך מצרים כוכב, אלוהים ישמור. עושים כוכב ו... איך עושים כוכב במיינקראפט? זה ליטרלי ריבועים! אתה כאילו מתריעה? אני מנסה. האמת שזה לא רחוק. רגע, יש דקה, רגע. כמה זמן נשאר? חצי דקה, חברים. חבר'ה, אני אעשה לי פודקאסט המלכות שלי בצד, אל תתייחסו. 10 9 אומייגאד, לא. 8 לא, לא, לא. 7 4 3 2 1 אוקיי, סיימתי. סיימתי. כן, סטינגר, איזה צורה אתה ניסית לעשות? זה לא ברור, אני חושב שזה די ברור. מה זה? מה זה? זה חייזר, אחי, זה נהיה כמו גאסט. זה עיגול. אהה, זה עיגול? תורידי אותו. זה עיגול. אתה בטוח בתשובה שלך? Are you sure about that? רגע, שנייה, אני אסתכל על זה. כן, זה עיגול. טוב. טוב אוף. זה עיגול, גם. זה עיגול? אוקיי, בהתחשב בזה שמיינקראפט זה מרובעים, אז כאילו... אז בסדר, סבבה. אוקיי, טוב אוף מאושר, יפה. מאושר! אוקיי, נקסט. כן, רייג' גיימינג. משולש, מה? רגע, משולש אמור להיות סימטרי, מה זה? די, די, אל תקנה לו. האמת שהוא צודק אבל, רגע, למה יש פה בלוק? יש פה בלוק, משולש אמור להיות... הוא צודק? הבלוק הזה לא אמור להיות פה. אל תרגו אותו, בבקשה. חסלי אותו, אינדי, חסלי אותו. טוב, נקסט, מי עוד? וואו, מה זה הדבר הזה? אני בשוק! זה פליי אוף דה גיים, חבר'ה. לא, אני בשוק, MVP. טוב, חברים, עובר כפול 8039, אומייגאד, וואו, מטורף. טים בלאסט? שלום, כבוד השופט, זה משולש, כן? לא, אתה אוהבת שזה משולש. בסדר, בסדר, כן, אני מסכים. סבבה, מגניב. שלום, כבוד השופט. שלום. זה מאחורייך, את לא ציינת שזה צריך להיות בתוך הריבוע. זה הכוכב שלי. אוקיי, בסדר. וואי, זה נראה כמו דמות ממריו. לטס גו. אתה יודע מה, שיבולת? קיבלת. תודה. יאללה, עכשיו נשאר אותי, עכשיו נשאר אותי, בואו תראו. יאללה, אין דה גיים, קדימה. בבקשה, חברים, בבקשה. זה ממש קרמי דה פרוג. מה? זה הרבה יותר טוב משל שיבולת, אני מצטער. אינבי, יש אישור או לא? לא, דוגרי כן. יש, יש, יש. יאללה, משחק הבא, יאללה, חבל הזמן, יאללה, משחק הבא.
ברוכים הבאים למשוך בחבל. במיינקראפט אנחנו נשתמש בחכה של דייג, כל אחד אחרי מול אחד אחר. אתם זורקים את החכה ומנסים למשוך את השני אל מותו. אז מתחלקים לזוגות? כן, מתחלקים לזוגות, אבל כל אחד הולך למבנה השני. יש לנו פה שני בניינים, ואנחנו נתחיל. אני אתן את הפקודות. אני עם רייג', אני עם רייג'. רייג', אני איתך. אני עם טימלס מתקרב. מי נשאר לבד? שיבולת, בגלל שאתה לבד, אז אתה פשוט תמשיך לשלב הבא, כמו הקוריאנית המעצבנת. כמו בשיעור ספורט, אוף. ביי שיב, ביי מיסטר שיב. שני השחקנים הראשונים הם טובוף וטים בלאסט. חברים, בהצלחה, אוהבים אתכם. 3, 2, 1, קדימה. יו, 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 תמות, תפסיק לזוז אבל. יו, וואו! טים בלאסט ניצח, יפה. אוקיי, הזוג הבא הם סטינגר וטופ סטריקס. תעלו. וואי וואי וואי, בהצלחה חברים, בהצלחה. 3, 2, 1, קדימה. זה היה כאילו הם זורקים אחד על השני אבנים. נכון. זה כאילו הם משחקים מסירות. ג'י ג'י, טופ סטריקס ניצח את סטינגר. ובסבב האחרון שלנו יעלו לשחק אין דה גיים ורייג' גיימינג. רייג', בהצלחה, יאללה. אימאלה, אני מרגיש קלסטרופובי. יש פה פחד גבהים, אחי. יואו. 3, 2, 1, קדימה. אימא. וואי, זה מספיק. איך משחקים? ככה, אוקיי, וואן קליק. זה הרבה יותר קשה. לא! אני נפלתי, הוא בכלל לא תפס אותי? הוא לא תפס אותך. אתה לא יכול לעשות משהו חיובי עם זה? משהו שלא גורם לי לסבול? וואי, ידעתי שאני הייתי שם קלסטרופוב, זה היה קטן מדי. איזה בסה. אז חברים, בגלל שאתם כל כך גרועים, אני חושבת שאני אחסוך מכל הצופים את העונש הבא, ואנחנו נדלג על הגולות, כי אתם באמת על הפנים, ונעבור למשחק של גשר הזכוכית. אז שלום שחקנים, ברוכים הבאים לגשר הזכוכית. במשחק הזה יש לכם גשר שבו יש זכוכית אחת שתקרוס, וזכוכית אחת שתשרוד את זה שתעמדו עליה. עכשיו אנחנו נחלק אתכם למספרים, אנחנו נעשה את זה בצורה רנדומלית, אני אסובב את הגב שלי, כל פעם בן אדם אחר יצעד קדימה, אני אגיד מספר, ואז נגלה מי קיבל איזה מקום. רק מי שיחצו את הגשר יעברו לשלב האחרון. הופה. מה? וואט? אוקיי, מוכנים? אני מסובב את הגב. אוקיי. קחו צעד. על מי אתם מסתכלים, אה? נידוב. היה נידוב מהקהילה עכשיו. המספר הראשון שאני נותנת הוא 3. הופה. אוקיי, המספר הבא. נו נו נו. אוי, מה זה? אני שומעת מכות. רגע, חכנו. 5. ייי, 5. שיבולת 5. אוקיי, שיבולת 5. אוקיי, המספר הבא. 1. זה מה שקורה כשאתה מרביץ לאנשים. המספר הבא, 7. או, פינוקים. פינוקים. חברים, אני מסתובבת שוב. הבן אדם הבא התקדם. כן. המספר הבא הוא 6. יש, יש, טימפלט עצילי. אוקיי, עכשיו חברים, נשארו לנו רק המספרים 2 ו-4, שניהם לא וואו. אז אני מסתובבת. הבן אדם הבא שהתקדם, בבקשה. המספר הבא הוא 2. הופה, הסטינגר אתה 4. יאללה חברים, בהצלחה, לזכות את המספרים. אימאלה, מה זה? איפה אנחנו? טובוף, תתחיל. יאללה, טובוף, בהצלחה. דוד אוהב אותך. אני חי. אני מת. יאללה, תתקדם, תתקדם, אין לנו את כל היום. רגע. רוצים לזכות פה. אומייגאד, רייג'. אוקיי, זה לא אמור להיות מוכר. יו, יו. בואו, תעלו, אל תפחדו, קדימה, בואו. מי 3? מי 3? אני רייג' רק אומר שיש לך 12% סיכוי לשרוד. לא מאמין! אני לא מאמין! טוב! אני לא מאמין! אני לא מאמין. מה הולך פה? וואי וואי, רגע רגע, מה קורה עכשיו? רייג', אתה ברביעי וסטינגר בשני. יאללה, רייג', בהצלחה. טוב, זה הכל או כלום. יו, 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 יו. יו! יש! אני לא מאמין. רגע, סיימנו גשר ראשון? יאללה, סטינגר, לך. אני מפחד! יש! טוב, יפה. גוד ג'וב. טוב, חבר'ה, אתם כולכם נחסים, אין לי כוח, אני הולך, דברו איתי, יאללה, ביי. יאללה. טוב, מי שנשאר חי, חברים, סיימנו חצי ראשון, חצי שני יש לנו את רייג' שהוא קודם, אחרי זה יש לנו את סטינגר, איפה הוא? פה. אחרי זה שיבולת, אני וטים בלאסט. יאללה, רייג'. בואו כל אחד ייתן לי את דעתו שמאלה או ימינה, ואני אחליט לפי זה. אני חושב ששמאלה, כן. טוב, אז אני אלך ימינה. וואו, אני לא מאמין. וואו. איי! מה זה לא בא לי? אין לי פה הרבה סיכויים בכלל. אני אומר שמאלה, אחי. לא, שמאל! לא מאמין! הסיכוי עכשיו 12% לשרוד. אני לא מאמין. איי!
אוקיי. עידן, אני לא זז. אני לא זז, תקוף אותי. תקוף אותי, נראה אותך. אני אפיל אותך. תקשיב, תקשיב, בוא נדבר על זה תכלס. שנייה, שנייה, נשארנו שלושה. תקשיב, זה הימינה, ימינה, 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 זה בטוח שמאלה. You idiot. תקשיב, אני מוכן לקחת שם שמאלה אם אתה הולך את הצעד הבא. תלך את השמאלה, אני מוכן את הצעד הבא. אוקיי, אוקיי. אני לא מאמין! תקשיב, שיבולת, אני אומר לך, אני בטוח שזה שמאלה, אבל אתה הבטחת, אתה עושה את הצעד הבא. יאללה, אני חושב ששמאלה, כי היה מלא ימינה, אחי. אבל זה סטטיסטית ככה. מה, אתה חושב שזה ימינה? לא! מיסטר שיב, לא, אני לא מאמין, הייתי בטוח שזה שמאלה. הוא היה כל כך צעיר. הוא לא היה כזה צעיר, לא. אינדי גיים וטים בלאסט, מזל טוב, אתם אלה שצחקתם מעבור את גשר הזכוכית. אתם אלה שעולים לשחק במשחק הדיונון, ואחד מכם ינצח. יאללה, טים בלאסט, בהצלחה. מי זה יהיה, מי זה יהיה. ברוכים הבאים לגמר משחק הדיונון. טים בלאסט, אינדי גיים, אתם האחרונים שהגעתם לכאן. אתם צריכים לחסל אחד את השני, או להעיף את השני מחוץ לגבול של הדיונון. כל אחד יהיה בחלק שלו של המגרש, ועכשיו זה הזמן להכריז על המנצח. יואו, יאללה. יואו, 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 זה התרגשות. רוצים לעשות הימורים אולי? נאמר על מי ינצח? יאללה, הימורים. נראה לי טים בלאסט. אני מהמר על טים בלאסט. שיבולת, היידה שיב, יש לנו את זה. שלוש, שניים, אחת. גו! יש לו אני רק אומרת היי היי חברים יקרים, זה היה סרטון היום ספיישל משחקי הדיונון במיינקראפט. תודה רבה לכל היוטיוברים שהתארחו, חברים, אוהב אתכם מאוד. תנו בלייק בשביל עוד ספיישלים כאלה. כמובן מזכיר, הקישור לרכישת כרטיסים וכל המידע על האירוע של פורטנייט נגד מיינקראפט למטה בתיאור, או שתתקשרו למספר שעכשיו על המסך. אנחנו נתראה באירוע הגדול של חנוכה או בסרטון ספיישל הבא. אבל עד אז חברים, אנחנו מנסים להיפרד, אז תודה רבה. לא האמנו שאני אנצח, אפילו לא אני, אבל זה קרה. ויאללה ביי.